אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, שמעתי את הדוברים שהלינו על מצבו של משרד החוץ. הם אומרים שהוא מפוצל, שהוא מרוסק, שהוא מחולק לכמה משרדים. מי אומר את זה? חברים בישראל ביתנו, ביש עתיד ובמחנה הציוני. ובכן, אותי זה מפליא לשמוע את הטענות הללו מכם, משום שאתם הייתם שותפים מרכזיים בממשלות הקודמות בראשותי. הרי אז לא פציתם פה על המצב שאתם מקוננים עליו עכשיו, כי המצב שהיה אז במשרד החוץ זהה לחלוטין למצב היום. נושא ה-BDS, חבר הכנסת נחמן שי, טופל במשרד לעניינים אסטרטגיים ונשאר במשרד לעניינים אסטרטגיים. המשרד לשיתוף פעולה אזורי היה משרד נפרד ונשאר משרד נפרד. אגב, עוד מימי שמעון פרס ואחר כך ציפי לבני, אתם ודאי זוכרים. המשא ומתן היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל ציפי לבני, שדרשה שכך יהיה, ואחר כך אצל סילבן שלום. הדיאלוג האסטרטגי עם ארצות הברית היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל דן מרידור, ואחר כך אצל יובל שטייניץ. משרד התפוצות היה נפרד ונשאר נפרד. קודם אצל יולי אדלשטיין, ואחר כך אצל נפתלי בנט. משרד ההסברה היה נפרד ונשאר נפרד. ובכן, שום דבר לא השתנה. שום דבר. בזמן שאתם הייתם בממשלות הללו, לא שמעתי מכם אפילו הברה, לא מילה, הברה, על הפירוד והפיצול הזה. להפך, תמכתם בזה, אפילו ביקשתם חלקים מזה. שום דבר לא השתנה, זולת דבר אחד, העובדה שאתם היום באופוזיציה. ומאז שאתם באופוזיציה, אתם מקוננים על ריסוקו כביכול של משרד החוץ, שלא היה ולא נברא. אבל אתם אומרים, יש לכם עוד טענה, שמעתי גם אותה, לפחות אז היה שר חוץ במשרה מלאה. טוב, אפשר להתווכח על זה, אבל על דבר אחד אי אפשר להתווכח. במשך קרוב לשנה אני הייתי שר החוץ, ועשיתי זאת לבקשתו המפורשת של אביגדור ליברמן, שלא רצה שימנה מישהו אחר. וזה נעשה, הסידור הזה, בתמיכה, שנה בערך. וזה נעשה בתמיכה מלאה של יאיר לפיד וציפי לבני, כשותפים בכירים בממשלה, שמסבירים לנו היום שאסור שמצב כזה יהיה. אז אני מוכן לקבל הצעות לשיפורים, אני מוכן לקבל המלצות לתיקונים, אני גם מוכן לקבל ביקורת בונה. אבל דבר אחד, ידידיי, אינני מוכן לקבל, וזה הצביעות שלכם שזועקת לשמיים. יש גם מדינות רבות אחרות, אין כל כך הרבה מדינות בעולם, יש כ-200 מדינות. ובכן, אנחנו מקיימים 161 יחסים דיפלומטיים עם 161 מדינות, אבל אין זה אומר שאיננו מקיימים יחסים אחרים עם עשרות רבות של מדינות נוספות. אני יכול לספור ב10 אצבעותיי את מספר המדינות שאינן מקיימות יחסים עם ישראל, ושאנחנו איננו מקיימים יחסים איתם. לא עם צפון קוריאה, לא עם איראן, גם לא עם מדינת דאעש ולא עם מדינת החות'ים. זה נכון. אבל אנחנו מקיימים יחסים מלאים ויחסים אחרים עם רובן של מדינות העולם. מי שמבודד זה לא ישראל בקשריה עם הקהילייה הבינלאומית, אלא המדינות שאין להן קשרים עם ישראל, והמספר הזה הולך ומצטמצם כל הזמן. אנחנו שומעים את הדברים שלכם, אתם מציינים את המוכר והידוע, את החד-צדדיות נגד ישראל באו"ם ובפורומים בינלאומיים, וגם ובמיוחד ביבשת אירופה, במדינות מסוימות שאתם מבקרים שם, ששם עולים מיעוטים מוסלמים וחוברים יחד לשמאל אנטישמי ופועלים נגדנו. חלק מזה הוא סיפור חדש,
אבל חלק מזה הוא סיפור ישן. אני עסקתי בו באו"ם לפני 30 שנה, כשהייתי שם שגריר, וכמה עשרות שנים לפני כן בן גוריון ביטל את העליהום הקבוע על ישראל במוסדות האלה, הוא אמר אום שמום. טוב, אז בזה אין שום חדש. אבל מה שחדש, ואתם מתעלמים מזה לחלוטין, מבטלים את זה כלאחר יד, מה שחדש זו הצמיחה המדהימה של מספר המדינות שבאות אלינו בקצב מדהים במטרה להדק את הקשרים איתנו. אמרתם איזו מדינה קטנה, זוטרה. יש גם כאלה, אבל מעצמות עולמיות בכל התחומים. כך עשינו וכך נמשיך לעשות. אני מודה לראש ממשלת ישראל חבר הכנסת בנימין נתניהו.